מה אמא? שלום יהודה, מדבר דוד למשרד הביטחון. עלית אצלנו כמי שיכול לסייע לנו בתחומים שונים, הייתי רוצה להציע לך עבודה מעניינת. יש עכשיו מאמץ מרוכז על תג מחיר. מעבירים אותך ליהודים וכבר יש להם משימות. תחזירו להם! זה היעד הראשון שלך, יהודה הרמן, ב-17, מקום מרעננה. מעדיף לנגב חומוס בבלטה מאשר בגבעות האלה. הצבא הגדול שלך לא היה אם לא ינהל הגבעות. הצבא הזה הוא גם שלך, והוא שומר עליך. הקדוש ברוך הוא שומר עליי. וגם עליך. היה פיגוע. בחוצי שומרון, ירו אל יעדת משטרה. מה התחושה לא טובה אם לא נחזיר להם, הם יהרגו אותנו. בן דוד בסכנה. המדינה החילונית מתה בגירוש מגוש קטיף. עכשיו הגיע הזמן למשיח בן דוד.